מנדי זה ברזל, זה ברזל יצוק. אם הוא לא יגיד את המילים פשיזם, אם הוא לא יבוא וישבור לנו את כל המסגרות, אני לא יודע מי כן יעשה את זה. כאילו מרגישה שהולכות להיות כאן, הולכות להיות קטלות על השולחן, אנחנו הולכים ללכת מכות, זה מה שאתה מספר לי על פרק. זה בשבוע שבו יואב קיש תופס טרמפ על יריב פישר, בשבוע שבו אנחנו מציינים את יום הזיכרון ה-30 לרצח ראש הממשלה יצחק רבין, שנגרם כתוצאה מהסתה גזענית, אלימה של הימין הדתי ואנשיו. אם בשבוע הזה אנחנו לא נביא פיגורה כמו מנדי, אני לא יודע מתי כן, ואני שמח שאנחנו מקבלים את מנדי בשבוע הזה. טוב, אני נכין את הסכין בין השיניים, אבל ברוכים הבאים לעוד פרק של חינוך בראש. אני מורן מישל, איתי תמר קרמר, ואנחנו הולכים לפגוש את מנדי רבינוביץ'. פרק הארדקור לאמיצים ואמיצות, אפקט מצנן. קחו אוויר. האורח שלנו היום, מנדי רבינוביץ', הוא מנכ"ל המכללה האקדמית בית ברל, ניהל בעבר בתי ספר, ביניהם גם את הריאלי, והוא זומן על ידי גלנט לשימוע שלא בסמכות, נכון? ככה קוראים לזה? בגלל שהזמין איש שמאל לבית הספר. שלום מנדי. שלום מורן. אתה תלמיד הרע? אני, פעם למדתי באליאנס, שהייתי ילד, קראו לזה לאינפנט טריבל, הילד הרע, אבל אני חושב שאני לא ילד הרע, אני חושב שפשוט... זה הם הרעים. פעם היו אומרים, אסור בחינוך להגיד ילד רע, אומרים ילד שרע לו. אז זה היה לי רע פשוט, אז עשיתי מה שנכון. והיום כמנהל, מה התירוץ שלך? כמנהל, מה התירוץ שלי? איזה פתק אני מביא? מה כתוב לי בפתק? מה שכתוב לי בפתק זה שאיש חינוך זה אדם שעושה את מה שהוא מאמין בו, אחרת הוא לא יכול להיות קרוא לעצמו איש חינוך. זה ההגדרה של איש חינוך. וברגע שאני לא יכול לעשות מה שאני מאמין בו, אין לי מה לעשות במערכת. וככה ניסיתי לפעול, וככה ניסיתי תמיד, ומנסה עדיין להשפיע על אנשים צעירים שרוצים לבחור בחינוך. אמרתי להם, אם אתה לא הולך לעשות את מה שאתה מאמין בו, אל תעשה. אז עשיתי בסך הכל, זה היה תקופה, אני מחזיר אתכם 5 שנים אחורה, היה יום גשם וקורונה, וכל הילדים מתחת לפוחים לא יוצאים, ואני נוסע על הכביש ומקבל טלפון מרכז חינוך חברתי, אומרת לי, תשמע, מנדי, כל שנה היינו עושים ב10 לדצמבר, יום זכויות האדם, אז בוא נעשה יום זכויות האדם. אמרתי לה, אבל קורונה, מי יבוא? אומרת לי, לא, נעשה בזום. אמרתי לה, לא נהדר. אומרת לי, אוקיי, אחרי רבע שעה, תגיד, יש לך מישהו שיכול לדבר על זכויות אדם? אמרתי לה, כן, נערים מסמס, לא לספר לאף אחד, תוך כדי נהיגה, מהר, שולחים לי 3 שמות. הראשון שהיה... חינוכי פה. כן, כן. אני כבר מממן נהיגה מונעת לכל מדינת ישראל, פעם 5. ואז אני אומר לו, תשמע, יש לי שם חגי אלעד. עכשיו, בסדר, חגי אלעד, מנכ"ל בצלם, אמרתי, שמע, ארגון, אני לא מזדהה איתו אישית, אבל אני לא האישו פה, אני אמור לחשוף את תלמידיי למיטב הדעות בקשת, כל עוד הן חוקיות ולא מטיפות לגזענות, אלימות. ואז העברתי את הטלפון, העבר, ושכחתי מהעניין, נתתי לנוע. ואז מסתבר שיום העיון קם, והולך להיות בזום, וכמובן שאנחנו גם אמרנו תמיד, יש את האיזון הקדוש, אתם מכירים, משרד החינוך, אז אומר, צריך גם מישהו של אי זכויות אדם מהימין. הסימטריה הקדושה. הסימטריה, כן, מעמד שני הצדדים, כן, היום אנחנו מבינים את הפייק שם. ואז היא אומרת לי, תביא, הגעתי לנווה דרומי, שעוד לא ידעה שהיא נווה דרומי, ואז שלחתי את הטלפון שלה, והיא הקימה פעם ארגון זכויות אדם באיו"ש, למען זכויות המתיישבים. אמרתי, טוב, נראה בסדר. ואמור להיות... ואז מתחיל להיות היום, ובכל בקורונה, התלמידים וזה. ואז יומיים לפני יוצא איזה וידאו כזה, ואני שומע שארגון, זה ארגון בצלמו, משהו כזה, אומר, אני לא יכול להיות שהזמינו אותו. בקורונה לא כך עקבתי אחרי תקשורת, מסתבר שבאמת הוא היה מאוד מאוד בעניינים, והיה שם משהו, במועצת הביטחון של האו"ם, אני הייתי נגד העניין הזה שהוא עשה, אבל זה לא עניין בכלל, כי אמרתי, בוא, התלמידים, אדם עשה משהו, ישמעו אותו תלמידיי, ישפטו בעצמם, יגידו את עמדתם. ומעבר לזה בוא נגיד, תלמידים שעוד שנייה מתגייסים, יש להם, הם סוברנים להחליט את מי הם שומעים, וגם קצת לשמוע על דברים שאולי לא נעים לשמוע שקורים שם. ואז מגיע תוך שנייה, מערכת החינוך היא מאוד יעילה לפעמים, במיוחד שבמה לא לעשות. אז מגיע מהר משם, למנהל מחוז, ומנהל מחוז זה מגיע ותופסים את ההוראה, מקבלים הוראה, מכתב יפק, אתם יודעים, המכתב ימצא למדינה למעלה, עושה לנו משהו עוד. חבר'ה, לא יתקיים יום העיון. לא יתקיים יום העיון, אין בו
לא יכול להיות, לא, האיזון יש, כן, לא, כן איזון, לא איזון, הוא לא ייכנס. הוא נכנס גם לחוק חינוך ממלכתי, נכון? חוק שוברים שתיקה וכל הדבר הזה. לא, זה היה, כן, זה היה שם, אבל זה לא עלה, הרי כדי למנוע מארגון להיכנס, אתה צריך להעביר אותו בתקנות, ואתה צריך להעביר תקנה, תעבירו תקנה. אני מקבל הודעה, אין בודקי ישר, היועצים המשפטיים שלנו בודקים, אומרים, אין מקור סמכות. שאלנו מה מקור הסמכות שממנו אתה נותן את ההנחיה הזאת, או שהוא לא יגיע, או שיום העיון יבוטל. ואומרים לי, אין מקור הסמכות, זה הוראת השר. עכשיו, אני קצת מבין בדברים האלה, הוראת השר. כמובן, אף אחד לא הזכיר, סעיף 7 בחוק חינוך ממלכתי, עידוד פלורליזם וזה, זה לא קשור, יש הוראת השר. כמובן שהיה שם כרי בישול של מי שבישל והכל, ואנחנו מקבלים החלטה, ארוחות סוערות, אני מקבל החלטה שארוחות סוערות, קודם כל מורידים רגע מהירות בספינה, בוא נעצור, שום דבר לא יברח לאף מקום, ואנחנו עושים חשיבה וחושבים על היום הזה, ומכינים את התלמידים, ועושים הכנה. אוקיי, חבר'ה, הולך להיות פה ככה, הולך להיות פה ככה, ואנחנו דוחים את ה... ואומרים שאנחנו נעשה את ה... ואני אז מתחיל לקבל, אתה יודע, יש גם את הצד השני, כל מעוזי השמאל נופלים עליי, ניר גונטז' מתקשר, מטריל אותי פה, בהתחלה, פה, שם, שיחה, מה, לא תביא, כן תביא, אני אומר, תקשיב, אנחנו דוחים את זה, אנחנו לא ממהרים לשום מקום, אנחנו נעשה את היום עיון הזה. אין אחד שהאמין שנעשה את היום עיון. אמרתי, קודם כל עכשיו זה כבר לא עניין, עכשיו זה עניין פה של עצמו, עברנו לאירוע חדש, זה אירוע עצמאותו של מנהל בית ספר, לחנך את תלמידיו. ואז, וכמובן כל הערכים מאחורי זה של לחשוף אותם לעמדות הקיימות בחברה הישראלית, וישפטו הילדים. עוד חצי שנה הם הולכים להילחם ולהחזיק נשק ולקבל החלטות במחסומים באיו"ש ובמקומות אחרים, הם גם יכולים להחליט עכשיו אם הם באים לשמוע, ואף אחד לא כפה עליהם כמובן, זה בזום, הם יכולים להישאר בפוך. אומרים לי, לא יהיה היום הזה, ואני אומר להם, יהיה היום הזה, השמאל ואנשיו ממשיכים להגיד, הנה, איפה פעם היו בריאלי מנהלים, ואיפה עכשיו פחדנים, שפנים. התאפקנו, ובאמת אכן היום קרה, והיום מזמן המגיע. תסתכל על הוואטסאפים, יש גם וואטסאפ ממני, חתיכת פחדן. אתה היית אחד מהם. יש שפן, ואני אומר להם, אל תדאגו, השפן הלך רגע לנוח, עוד שנייה הוא מגיע, ואז הגיע היום, והיום מתחיל. ואנחנו מודים יום לפני, אומרים לנו, ואני שולח גם אפילו יש במשרד החינוך מוסד, נקרא המפקחת, אינספקטור. ואז אני אומר לה, אני שולח לפקחת את הלוז של היום העיון, את רואה, יש פה, יש שם. וכמובן, היא עושה לי כזה וואטסאפ של הרבה מחיאות כפיים כזה, תשואות כזה. אמרתי, יופי, הנה, מפקחת משרד החינוך אפילו. וכמובן היום מגיע, היה הנחיה עדיין לא לקיים את היום, אנחנו מתייעצים גם משפטית, מבינים שאין פה תוקף משפטי, אין פה תוקף חינוכי, אין תוקף מוסרי. אי אפשר, וברור שלא יתערבו בהחלטות בית הספר שלנו, ואנחנו מקיימים את היום. 300 ילדים יצאו ממיטתם בקורונה, פעם ראשונה שהם הוציאו את הראש ככה, בחורף, ונכנסו לזום, והיה דיון. ביני וביניכם, לא איזה רמה מי יודע מה, לא היה שם איזה שוס גדול, כן, חגי ילד לא הפך להם את הבטן, אבל אמר את עמדתו, זה אמרה את עמדתה, בסדר, שמעו הילדים, שאלו שאלות קשות, והיה יום, אחרי שעשינו כמובן את ההכנה והכל, ויום זכויות אדם נערך, למרות הכל בקורונה, ויצאו תלמידי י"א י"ב, ואנחנו אומרים, אוקיי, בסדר, אבל... אחרי שבוע וחצי אולי, שבוע, נוחת אצלי במשרד, מכתב, 3 עמודים, כלפיי וכלפי מנכ"ל בית ספר, איום על שלילת רישיון בית ספר, כלפיי, וכלפיי איום שלילת רישיון ניהול בית ספר, סעיף 1969, סעיף ג', אמרתי, מה זה הסעיף הזה? אף לא סיפרו לי שיש כזה חוק. המנהל הגורם נזק לתלמידיו, ואני מוזמן לשימוע. אפשר לכתוב תסריטים כאלה. ואנחנו מגיעים לשימוע, למטה הפגנות, אנחנו כבר מוקפים, יוצאי תקשורת. באנו לשימוע עם מסכות, השר לא היה המנכ"ל, היה לו מנכ"ל, ומנהל מחוז, ואנחנו אומרים את דברנו, אנחנו אומרים את דברנו, וכמובן... צריך להגיד שביום הזה, אתה זוכר, נפגשנו שם ברחוב ה3-2, זה היה הפעם הראשונה שאני זוכר שבאמת יצאו עשרות מנהלים ומורים. נכון. וזה היה אירוע היסטורי, עבורי זה היה אירוע היסטורי. נכון. כאילו אתם הובלתם סוג של התעוררות פדגוגית של אנשי, של מחנכות ומחנכים, למתוח קו בפני השלטון. זה אירוע שאני לא זוכר רבים כמוהו לפני זה. זה עשה מאוד, אני כמובן, אתה יודע, אני חשבתי אז,
תכף נגיד לך מה חשבתי מבחינת, עזוב אני והריאלי החזק והגדול. אני לא חשבתי באותו רגע עלינו, חשבתי על המנהל, שתכף נפרט מי זה הפרופיל מנהל הזה, שהיה מקבל כזה מכתב, והוא לא אני. אבל באותו רגע אנחנו באים, אנחנו מבינים, שאנחנו מגיעים לסיפור הזה, זה כבר לא הסיפור רק שלנו. זה סיפור של עצמאות מערכת החינוך, זה סיפור של התערבות בשיקולים חינוכיים, שמתחילה היום, מחר היא תהיה אגב מצד שני, ממשלת שמאל יכולה להתערב ולהגיד לא ייכנס אדם מהימין, כלומר, זה לא ייגמר שם, ואנחנו מבינים שאנחנו עכשיו הולכים ללכת בשם מאבק של כל האנשים שכמו שאמרתי קודם, מאמינים שאיש חינוך זה אדם שהולך בעקבות מטרותיו ועושה את מה שהוא מאמין בו. וכמובן, שימוע, נחסוך לכם את הסיפור של 2.5 מוקלטות אצלי עדיין, אפשר לעשות הצגה, שימוע 2, כי עשו פעם אחת, אבל באמת יוצאים משם, וכל המחכים בחוץ, אתה מרגיש כמו בסרטים, שאתה יורד במדרגות של הבית משפט, ועומדים לך, yes, what you have to say, אנחנו לא רוצים לדבר, לא רצינו לעשות מזה גם הצגה, לא בא לנו, באנו לחזור הביתה בשלום, נמשיך לחנך את הילדים. וכמובן, גם שיצאנו לשם, היה טקס בבית ספר, הוציאו אותנו, כאילו אנחנו יוצאים לאיזשהו קרב אחרון, לא יודעים אם נחזור. בסדר, משרד החינוך, הגענו, עשינו את השימוע, ואז הם דנים. תשלחו לנו את כל החינוך הערכי שלכם, ותשלחו את כל התוכניות, ואת מי הזמנתם בעבר. ואני מראה להם דברים שעשינו, אני לקחתי תלמידים להיפגש עם אנשים, עם נציגי המתנחלים הקיצוניים ביותר נפגשנו, עם מקומות שלא יודע אם בתי ספר הגיעו לשם, ואנחנו כמורים נסענו לביקור באיתמר כל ההנהלה, אנחנו מאמינים שכדי לפתח עמדה, אתה צריך להיחשף לכל הקשת, ובסוף תקבע את עמדתך. אנחנו לא סותמים ולא חוסמים ולא מחרימים. חוץ מאנשים שעל פי חוק, גם אנחנו לא רוצים להכניס אותם לבית ספר. מה שאסור, אסור. אם היא רוצה משרד החינוך, שילך ויעביר תקנה, שתעמוד במבחן בג"ץ, ויגיד, אלה לא ייכנסו, אלה לא ייכנסו. אנחנו אנשים שמצייתים לחוק. ואז, גם זה היה גם מהשיעור אזרחות גדול מאוד לתלמידים שלנו. כי הם ראו קודם כל שאתה, קודם כל החוק, קודם כל תבדקו את החוק לפני שאתם עושים משהו. והיה ברור לנו שיש פה אפקט מצנן, והיה ברור לנו שעושים כאן סיבוב עלינו בשביל מה נראו ויראו, ופשוט בקורונה היה משעמם, מה עושים? אז הנה, אפשר קצת לעשות סיבוב על הבית ספר ועל האירוע, ולהרוויח כמה קולות לפריימריס. איך זה נסגר? אז אנחנו מחכים, וזה השיטה. ועכשיו שמחכים, ובינתיים הם ממשיכים לעבוד. אני זוכר ששליחו חומרים, תאמין לי, חיפשתי, ארכיונים של בית ספר הוצאנו, בשביל לשלוח להם את כל מי שהזמנו ב10 שנים האחרונות. וכמובן שאני יושב בניו יורק, באיזה יום, כתבתי שם איזה משהו, באיזה ספרייה, מגיע מייל, ביום האחרון לתפקידו של מנכ"ל משרד החינוך, בדיוק סיים השר והמנכ"ל, בעקבותיו מגיע מכתב, לקוני, עשיתם ככה, לא עשיתם ככה, לא בסדר שלא שמעתם להוראת השר והזה, אבל מבדיקה שעשינו, ראינו אפילו שבית הספר ראוי לשבח על פעילותו הערכית שהוא עושה כאן, ומצאנו שאין מקום לשלול את רישיונכם ואת רישיונך כמנהל, ועל החתום ככה וככה, וזה נגמר ומת מיטת כלב, מיטת חמור האירוע הזה, אבל ואז אני נשאר, קודם כל אני חושב שהתלמידים שלנו קיבלו שיעור, המורים קיבלו שיעור בביטחון, שאנחנו שומרים עליהם, ומורה ומרכז חברתי, מרכז אזרחות שתכין יום עיון, אנחנו נשמור עליה שהיא תוכל לעשות את היום עיון הזה, ואנחנו לא נתקפל בשם, אבל אני עדיין נשארתי עם תחושה מאוד כבדה, לא אישית אליי, אלא חשבתי על המנהל שאין לו את השם של הבית ספר שלנו, ואין לו את העוצמות האלה שיש לנו, ואת ההורים כמובן שתמכו בנו, והוא פשוט אצל ראש עיר, שהוא נסמך על שולחנו של השלטון, שוב, זה יכול להיות ימין, זה יכול להיות שמאל, ובעצם הוא יבצע. היה מקפל אותו מהר מאוד. והיה מקפל, והראש עיר אומר לו, תשמע חבובי, אני מבקש ממך להוריד את הסיפור הזה, ואם אתה לא עושה את זה, אז עוד דקה, עוד שעתיים ימצאו משהו שהוא לא עשה בסדר, ויודיעו לו שהוא לא ממשיך להיות מנהל, והוא יאבד את מטה לחמו. ויודח מתפקידו. אז חשבתי על המנהל הזה וחלמתי על היום שיהיה בישראל מקום שבו מנהל בית ספר בודד שחווה את זה יוכל לקבל הגנה, כמובן שאנחנו לא מצפים כלום, לא
מארגוני המורים בעניין הזה, למרות שלזכותם, אני חייב לציין שארגון המורים הגיע ותמך בנו והיה בדיון, אבל הם לא, זה לא הסיפור, הם לא בזה, זה ליבת העיסוק שלהם. אבל ארגון אזרחי שנוכל לבוא אליו, וביום שיש מקרה כזה למנהל, זה או אחר, יבוא ויגן עליו. יגן עליו ברמה חינוכית, לא ברמה של הפרופסיונלית, אל תפטרו אותו, כן תפטרו אותו, ברמה הערכית, וזה הנימוקים שלו. אתה מדבר על האפקט המצנן, אני חושבת שזה הדבר המרכזי לדבר עליו כאן, ואולי הדבר הכי מטריד אותי כאימא, כי אני לא באה מתוך החינוך מהמערכת, זה שאני מבינה שיש מהצד השני, מה שנקרא, אתה בעצם עשית איזה מהלך שהוא בתום לב, היה לנו כאן את דגני שעשה מהלכים מטריסים. לא ניסינו להטריס. אבל מהלך בתום לב. זה היה בתום לב, זה היה חלק מתוכנית חינוכית שקורית כל השנים, שום דבר חדש לא היה. נכון. פשוט הרתו אותנו כי רצו להביא מסר ולהשתיק את המערכת. אז הדבר הזה לא קורה בוואקום. הדבר הזה קורה במקום שבו מתקיים לובי מסיבי שעובד לצד אחד בצורה מגמתית, ונתקל בוואקום מהצד השני. ופה אתה אומר, פגשו מנהל חזק, שבמקרה ידע לעמוד על שלו ולהוביל את המהלך הזה כמהלך חברתי, מהלך ערכי, מהלך חינוכי. בכל מקום אחר, כנראה שהיו מצליחים לקפל את המנהל, מנהלת. וזה גם בית ספר חזק, וזה גם קהילה חזקה. נכון, וזה גם שם, וכל הקהילה וכולם ביחד, זה לא אני לבד שם. אבל נכון שבעצם הם אמרו, נלך על הגדולים, לכופף אותם, כל הקטנים ייכנסו למחילות. וזה מה שמטריד אותי היום. מה יהיה בפעם הבאה שמנהל בית ספר מחליט, והיום אנשים כבר מראש לא יחליטו להזמין יום, למה הם צריכים את זה? מה זה בפעם הבאה? מי צריך את החצי שנה? מי צריך את זה? אנחנו מקליטים את הפרקים שלנו ושולחים אותם לאוויר בלי לדעת בדיוק מתי. אבל היום אנחנו מקליטים את הפרק הזה איתך, כשברקע, אני כל הזמן בוואטסאפים על הדבר הזה, ההשתלחות באמת חסרת הרסן וחסרת ההיגיון של יואב קיש ביריב פישר. שר החינוך בא ואומר, על אפכם ועל חמתכם, אני מזמין את ראש עיריית הרצליה לשימוע על כך שהוא אמר שבית הספר להנדסאים לא יוצא עם עמותת אלעד לסיור בירושלים. עכשיו, אני רואה את קבוצות הוואטסאפ, כולל קבוצות וואטסאפ של הורים, ואנחנו מנהלים קבוצות וואטסאפ של הורים בכל הארץ, וגם הורים וגם מנהלים, והסיפור הוא לא סיפור של, אוקיי, טוב ורע, ויש פה טוב ורע, יש פה בבירור אדם שמנסה לקושש קולות בפריימריז של הליכוד, מקבלני קולות קיצוניים, ונראות בערוץ 14, וקריאות עידוד מהחברים של ינון מגל, ויש פה ראש עיר שהולך לפי המצפון שלו, ולפי הקול של רוב בוחריו, כי בית הספר להנדסאים, ואני יודע את זה כי אני הוצאתי את הבית הספר הזה למסע הישראלי, רוב ההורים שם לא רחוקים שמיים וארץ מהערכים של עמותת אלעד, שכבודם במקום המונח, אבל מקומם הוא לא בהרצליה ולא בהנדסאים. אבל פה אני חייב להגיד לך שמבחינתי, אם אני מנהל בית ספר, אני לא הייתי מרשה שראש העיר יגיד לי, אל תוציא לעמותת אלעד. מעולה. אני חושב שעמותת אלעד היא עמותה חוקית, יש לה סדר יום, היא מייצגת מאחוריה עשרות אלפים של אנשים, אני מבקש שתלמידים שלי יראו אותם, אני גם לא מקבל שראש עיר יגיד לי לא לעשות את זה. אני חושב שאסור להתערב למנהלי בית ספר בחינוך, אני חושב שמנהל בית ספר, אבל מנהל בית ספר בסוף, שקיבל את האחריות, הוא טוב מספיק לחנך את הילדים שלכם, הוא טוב מספיק לעשות בגרויות, אתה יודע להתגאות בהצלחות שלו, הוא גם יש לו שיקול דעת חינוכי ולצוות שלו, מה להכניס או לא להכניס לבית ספר, כל עוד באמת שומרים על איזון, צריך לשמור על זה, וגם להגיד את עמדותיו הוא יכול להגיד, אבל עדיין לשמור על איזון ולא להטיף ולא ליצור מצב של אי נוחות של תלמידים. תלמידים צריכים למצוא את הביטוי שלהם בכל מקום, וכאן, אבל מה שאתה צודק זה שפוליטיקאים משתמשים במערכת החינוך ובכל מיני הזמנות של אנשים, או כדי לתפוס כותרת ולעשות עלינו סיבוב, ומחליטים פה לעצור, פה לא לעצור. הוא קיבל את הדקות שלו, והוא נתפס בסוף, מי זוכר מי הוא היה? נתפס כמי שהגן על חיילי צה"ל, הגן על נפשם הצעירה והסוערת של התלמידים. בדיוק לפני שבוע, זה קטע, כי לא ידעתי שנדבר דווקא על זה, הייתי במחשב ונכנסתי למכתב שכתב עמי איילון. עמי איילון שכתב, הבאתי אותו פעם לתלמידים,
להיפגש. אגב, הוא אמר לי, עמיילון אמר לי, אתה בטוח שאתה רוצה שהם ישמעו אותי? שירשו לך. אמרתי לו, כן, אני רוצה שישמעו אותך. אתה יודע על מה אני חושב? אמרתי לו, לא יודע לך, אתה לדבר. דיבר, אמר דברים, מה שהוא ראה כמפקד חיל הים, ומה הוא ראה כראש שב"כ. ואמר, וזה בסדר, גם התקפו אותו, ואחריו היו גם אחרים, הגיע גם פייגלין, כולם מגיעים. אבל הוא כתב, פרסם מכתב על חשבונו, בעיתון הארץ, וכתב לשר הביטחון, שהוא זוכר אותו, שהוא לא פחד להילחם במחבלים, ולא פחד. אז ממי אתה מפחד היום? ממישהו שנשקוע עם מילותיו? ממה אתה מפחד? אז הוא יגיד מה שיגיד. תלמידי ישראל, אתה ממונה לשמור על נפשם הרכה, חבר'ה שאתה עוד דקה שולח אותם לעשות דברים מאוד מורכבים, במקומות מאוד מורכבים, תן להם להתמודד, תן להם לשמוע את המציאות, כמו שרואה אותה, מי שנמצא שם. ויש גם דברים שכנראה כדאי לבדוק, אבל אין בעיה. וכאן הסיפור, אני חושב שהוא קלה בדיוק לסיפור הזה, המחשבה, ושואלים למה הצעירים לא מצביעים, ולמה הצעירים לא יוצאים לפוליטיקה, המחשבה שנשמור אותם עטופים, ולא נראה להם שום דבר, לא לפה ולא לפה, ואחרי זה נחשוב, ואני אקונן, למה הצעירים האלה לא יוצאים, למה הם לא מעורבים, למה לא רואים אותם מהמחאות, למה לא רואים אותם? זה לא יקרה אם בבית הספר, וזה תפקידו של בית ספר הריאלי, שהיום אני כבר לא חלק ממנו, אבל אני עדיין, לא רשמי, אבל אני עדיין חלק מהמשפחה שלו. זה מה שהוא יודע לעשות, להראות לתלמידיו את המציאות כמו שהיא, באופן לא מתווך. לכן עשינו סמינר יהדות, ולקחנו אותם אל המקומות עצמם שיראו בעיניים. וסמינר ציונות לראות במקומות בעיניים, ולקחת את מזרח ירושלים, ולראות אנשים בישראל מדברים, יותר מדי אנשים מדברים במקומות שהם לא יכולים להוביל אותי אליהם, הם לא יודעים איפה הם. לא מדבר על המטורללים מ-River to the Sea, שהם לא יודעים איפה הריבר ואיפה הסי. פה בארץ אנשים אומרים דברים, הם לא יודעים. מערכת חינוך צריכה לחשוף אותם, לא לפחד, באומץ, והם ישפטו, לפתח את חוש הביקורתיות שלהם. אני חוזרת רגע לאחור לסוגיית קיש פישר, ואני רוצה ללכת עם זה למקום אחר. יש פה התערבות בוטה של הפוליטיקה בתוך גם בשלטון המקומי וגם בסוגיות חינוך. אתה אמרת, פוליטיקאים משתמשים בחינוך כמקפצה לכותרות וכו', אנחנו רואים את זה ברפורמות, בכל מיני דברים, שבעצם החינוך מופקר, מוזנח, ככל שאנחנו מדברים על החינוך הממלכתי. ולמה אני אומרת את זה? כי כשאנחנו הולכים לחינוך הממלכתי-דתי, אנחנו רואים אירוע אחר לגמרי. הוא אידיאולוגי, הוא מובנה, הוא מוסדר, הוא מתוקצב, הוא מושקע, הוא מעמיק, הולכים אליו האנשים הטובים ביותר של הזרם לעסוק בנושא. זה לזכותם. לזכותם. להיות מורה שם זה כבוד. כבוד. הם באים לשם והם עושים, אבל מה? בואו נלך רגע יותר רחוק. ראיתם את ההפגנה של הבית ספר החרדי עכשיו נגד גיוס התלמידים? התלמידים האלה היו באותו זמן, הם היו באותו זמן, בזמן לימוד ממומן על ידי ועל ידכם. הם היו צריכים להיות בבית ספר והם יצאו להפגנות. תארו לכם שאנחנו ניקח בית ספר של החינוך הממלכתי, יוציא את תלמידיו להפגין בעד מה שלא יהיה. חס ושלום. מה יקרה לנו? מה יעשו לאותו מנהל שלקח את הזמן של התלמידים? אבל בבית ספר החרדי וגם בציבור הממלכתי דתי, הרבה יותר טולרנטים ליציאה שלהם, בעבר זה היה, שהיו את המאבקים נגד ההסכמים, נגד הסכמי השלום. בתקופת אוסלו הם היו בחוץ כל היום. הם היו בחוץ והם הפגינו, אף אחד לא אמר כלום. ואנחנו, החינוך הממלכתי, הוא עליו כל העיניים. תגידו, נגמרו הבעיות בישראל, אגב, בחינוך, שצריך לשבת למנהל בית ספר בתוך היום עיון, זה מה שחשוב, זה מה שצריך להתעסק, לך תתעסקו בדברים המהותיים של החינוך. והפתרון יהיה, רק ביום שאנחנו נבטל את משרד החינוך, הלא יעיל בעליל, ונקים רשות לאומית לחינוך. בלתי תלויה. שיכולה לעשות תוכניות ל5 שנים, 10 שנים. יצאתי עכשיו מביקור של שרת החינוך הגרמנית. יש להם את הבעיות שלהם. אבל מבחינתם, החינוך, קודם כל הוא של המדינות, היא לא מתערבת. במדינות, בלנדר. ובעבר לזה, הם סוברנים להחליט מה שהם מחליטים, ואף אחד לא מתערב שם. אבל החינוך הוא לא פוליטי, לא במובן של, אני בעד חינוך פוליטי במובן של ערנות פוליטית, הוא לא פוליטי במובן של אידיאולוגי, ומשרת הפוליטיקאים, ולא מתערב לנו בהחלטות. זה גם לא רק לסיפור הזה, זה כל יום אתה יודע, כמנהל בית ספר, היינו רואים רפורמה, אפילו לא היינו קוראים אותה, כי אז אתה תגמור לקרוא אותה, כבר תגיע רפורמה הבאה. אבל בגרמניה אתה עושה את זה, וזו מחשבה נכונה, ואני אוהב את זה שאנחנו מתעסקים באיך מציעים את מערכת החינוך, ומדברים על משרד החינוך, כי יש גם אמירות של פוליטיקאים, בנט דיבר על זה בשבוע הזה, היו עוד כאלה. בואו נהרוס את משרד החינוך ונבנה מחדש. ובחלק מהמקרים זה עובד. הנה, כאן 11, זה יצירה מופתית שקרתה רק בגלל שפרקו את רשות השידור. עכשיו, בגרמניה יש מערכות בקרה.
יש משרד ממשלתי שמתעסק במאבק בגזענות ובאלימות, ושם את ה-AfD, את המפלגה, מפלגת הימין הקיצוני, שבו ימין קיצוני, זה חבורה של פודלים לעומת הימין הקיצוני פה, זה לא אנשים שמסתובבים נבוטים וגרזנים ודופקים מכות לפלסטיניות בשטחים, זה לא אותם אנשים. אבל שם יש מערך הגנה אמיתי, גם מול המדינות וגם משרד פדרלי שמתעסק באירוע הזה. אני רוצה ללכת איתך למקום הקרוב שלך, ובואו נחזור רגע למציאות שלנו עכשיו. אתה מנהל את המכללה האקדמית בית ברל, הנשיאה שלך זה פרופסור יולי תמיר, זה אנשים שמבינים בחינוך לדמוקרטיה. זכות גדולה לעבוד איתם. והיא גם תתארח אצלנו יום אחד. ואני שואל אותך עכשיו, מנדי, אתה חוזר מחר בבוקר למכללה. לומדים אצלך תלמידים, סטודנטים דתיים, סטודנטים חילוניים, מסורתיים, ערבים, חרדים, ערבים מוסלמים, ערבים נוצרים, בדואים מהדרום, שפגשנו אותם ביחד ונצצו לנו העיניים על איך אנחנו מייצרים, איך אתה, עזוב אנחנו, איך אתה במכללה האקדמית בית ברל מייצר איזושהי לכידות ישראלית דמוקרטית שבה אנחנו יכולים באמת לראות את עצמנו שווים, ושהמורים האלה לא מפחדים להיכנס לכיתות ולדבר על דמוקרטיה, סובלנות, שלום, שוויון. קודם כל, אתה יודע, בסוף הכל מתחיל באישיות. בסוף, עם האישיות הבסיסית המנהיגותית שלך, אם באת לאזור הזה מהמקום שאתה באת עם מטען, ויש לך מה להגיד, ויש לך על מה להיאבק, אז אתה בא עם ערך שאתה מביא איתך. תפקידנו הוא לעצב את הדברים, הוא לטעת בהם ביטחון, הוא לארגן את המחשבות, הוא להבהיר להם את הידע. הם באים לפעמים בלי ידע, לא מאורגן. לבסס את עמדותם, ושלא יחששו להיות אקטיביים, שלא יחשפו לפעול. ותפקידנו גם לדאוג, זה לא תפקידנו הרשמי, אבל לדאוג שמתי שהם יוצאים מאיתנו, יש מקומות שישמרו עליהם, שילוו אותם. צריך ארגון בישראל שילווה את המורים, והוא לא ארגון המורים, ארגון אחר, שילווה את המורים, והם ידעו שיש להם למי לפנות בשעת הצורך. ואני חושב שאגב, המכללות להוראה יכולות להיות הארגון הזה, כי הם יכולים לחזור הבית. אתה יודע, התלמידים שלי בריאלי עד היום חוזרים אל המחנכים שלהם, שהם נתקלים בדילמות בצבא, בחיים. מחנך, לא סתם מורים מחנך לחיים. אני מחפש שמורים יהיו כאלה שתלמידיהם יחזרו אליהם 20-30 שנה אחורה להיוועץ בהם. כמו שחוזרים לפעמים אל הרבנים במקרים האלה, אבל להבדיל. לפעמים זה... אבל אני חושב שזה נכון, וגם אל המכללות, שיחזרו אל האקדמיות שבהם הם צמחו, ושיהיה להם מקום לא להיות לבד. הכוח, החוסן מגיע מקהילה. לבד מאוד קשה. מאוד קשה בעולמנו, ואנחנו צריכים קהילות חזקות שתומכות. עכשיו, אני חושב שכל מערכת הכשרת המורים צריכה לעבור רוויזיה. כי היום אנחנו בכלל מבינים שלהיות knowledge supplier ולספק ידע, יש לנו דרכים, יש בתי ספר, בית ספר אלפא בטקסס שמלמד 2 שעות ביום, ואחר כך דנים בסוגיות ותתעסקים בשני הדברים הכי דרושים היום לתלמידים. פיתוח מיומנויות חברתיות, בעידן המסכים והבדידות שהם מייצרים, ופיתוח רווחה נפשית, היכולת שלך להתעסק ולטפל בעצמך ולחסן את עצמך, במיוחד אחרי מה שעברנו בשנים האחרונות, ושם התפקיד של המחנכים. מערכת ההכשרת מורים צריכה היום לקחת הרבה יותר לאמן את המורים בדברים האלה. וכמובן, הדבר השלישי, הסיפור של החינוך הערכי. איך אתה מגיב? לא איך אתה תבוא עם מערך שיעור חמוד שעשו לך, איך אתה מגיב, איך אתה לא מפספס הזדמנות חינוכית בכיתה. זה מה שאנחנו עושים שם עם ארגון סקורה הגרמני, בתי ספר, מה שאנחנו מטפלים. לקחת את הסיפור הזה של מחנך שיהיה עם עוצמות ועם ניסיון ועם פרוטוקולים וידע, איך להגיב לאמירה גזענית בכיתה. לא לשתוק, שם קורה החינוך. לא בשיעור המוכן שהבאת, וזה צריך לאמן אותם, וצריך זמן, וצריך משאבים, ולכן צריך רוויזיה בסיפור הזה של מערכת הכשרת המורים, וכמובן, אנחנו צריכים למשוך את הטובים ביותר לחינוך, ולתת להם את התנאים, אבל מורים לא באים בשביל השכר רק, צריך לשפר את השכר כמה שיותר, אנחנו רק נרוויח, אבל הם צריכים את המשמעות, ואת האוטונומיה. והמשמעות קורית רק שיש לך אוטונומיה, ואתה יוצר את השיעור שלך. ומשמעות, ואז גם נוצר לך סטטוס, ואז יש לך גם מעמד חברתי, וזה מזין, ואז אנשים באים אל הכיוון הזה. שההייטק, שיצר את העילה שלו, שכולם רוצים להיות, גם בגלל השכר, וגם בגלל העילה והמעמד והסטטוס והמשמעות, כי אתה עושה דברים משמעותיים. אותו דבר, אני רוצה שיבוא להיות מחנכים, כמו שרוצים להיות רופאים הרבה חבר'ה. למה? כי יש משמעות להציל חיים. אז גם להיות מורה, יש משמעות בלחנך
בלחנך דור, בלחסן אותו, בלעזור להם להתמודד, ואז גם הם יצאו לחיים הפוליטיים מעוצבים יותר, והם יצביעו וישתתפו באחוזי הצבעה, ויצביעו לאן שהם רוצים, לא אכפת לי, אבל שיהיו מעורבים. א', זה שיח מאוד מלא תשוקה ומשכנע, אבל אני מאתגרת אותו רגע, מכיוון שזה נשמע גם קצת שיח של קטר שהתנתק מהעקרונות שלו. כי אנחנו מדברים על עידן שבו עדיין אנשים הלכו ללמוד הוראה וללמוד חינוך, והיה עם מי לעבוד, וגם הגיעו עם איזשהו מטען. אבל דיברנו קודם על הפוליטיקה בתוך מערכת החינוך, ואני אומרת שיש פה מערכת פוליטית שמפרקת בצורה שיטתית את החינוך הערכי, את החינוך לסובלנות, את החינוך לשיח מורכב. זאת אומרת שגם מי שכבר מגיעים, ופחות ופחות מגיעים, אנשים נגיד מהסוג שאתה מדבר עליהם, לרכוש את מקצוע החינוך וההוראה, כשהם כבר מגיעים, הם מגיעים עם מטען פחות, זאת אומרת, הם מגיעים ממקום נמוך יותר, לעומת אנשי החמד, אנשי הממלכתי דתי, שמגיעים עם אידיאולוגיה, ומגיעים עם תפיסת עולם סדורה, ומגיעים עם מטען חינוכי מתוך החינוך הממלכתי דתי. ואנחנו רואים הרבה פעמים, אני רואה אצל הבנות שלי, עד שהוצאתי אותם מהחינוך הממלכתי הרגיל, כניסה של מורים דתיים, שאין בהם שום פסול. אני לא רוצה להגיד שום דבר כזה, אבל אין דיפוזיה לשני הצדדים. זאת אומרת, זה רק מכיוון אחד לכיוון השני, וחדרי המורים הולכים ומשתנים, וכל הדבר הזה שאתה מדבר עליו, שהוא מאוד אידיאולוגי, מאוד, מאוד חי, מאוד תוסס באידאה שלו, אני לא רואה אותו, איתמר ואני תמיד מתווכחים על זה, אבל אני לא רואה אותו בחדרי המורים, במקומות שהילדות שלי למדו. תראי מורן, אני מבין מאוד מאיפה את מדברת, אני יודע בדיוק על מה את מדברת, אבל אני לא, אין לי שום רגשי נחיתות מול החינוך, לא הממלכתי דתי ולא החרדי, אין לי שום רגשי נחיתות מולם, אני יודע מי זה החומרים שלנו, אני מכיר את האנשים האלה. כדי שהאנשים האלה יבואו למערכת חינוך, מלא אנשים רוצים לבוא למערכת החינוך, הם יבואו עם, שוב, הם יקבלו את החופש להיות מעצבים ואוטונומיים. איך אתה עושה את זה כשיש לך מערכת פוליטית שמסרסת את זה? דרך החלפת המערכת הפוליטית, ודרך שינוי. החינוך לא שייך לזרם פוליטי זה או אחר. החינוך זה הילדים שלנו, זה הכלכלה שלנו, זה הכישרונות שלנו. זה הזמן גם להסיר את החינוך של החברה הערבית, שבזבוז הכישרונות שאנחנו לא מצליחים לטפח שם בגלל חוסר ההשקעה שם, הוא פגיעה ענקית בכלכלה הישראלית, עוד לפני שאני מדבר איתך על מוסר וערכים. אני חושב שכאן, אם אנחנו מצליחים לייצר מערכת משוחררת, לא קופטת, לא בולשביקית, לא קופה את עצמה ונכנסת ומשגעת את האנשים, והמורים של ישראל הם גיבורים שבתוך המערכת הזאת הם מצליחים עוד לעשות חינוך, לשחרר אותם מהפוליטיקה, לא רוצה ימין ולא רוצה שמאל, לא רוצה שיכפו עליהם שום דבר, זה לא עניין של מפלגה זו או אחרת. החינוך לא שייך לאף אחד. החינוך הוא שייך לעתיד. ואנחנו צריכים לכן, מי שתהיה הממשלה הבאה, להחליט שמערכת החינוך משתחררת מעצמה ומתפרקת מכוחה, והופכת להיות, יש במשרד החינוך אנשים מופלאים, אנשים שעבדתי איתם, אבל את זה צריך לעשות בהחלטה אמיצה, של שר חינוך אמיץ, עם ראש ממשלה שדוחה, שמאמין בו, שאהוד אולמרט האמין ביולי תמיר, והם שניהם ביחד, עשו את רפורמת אופק חדש, שנכנסה למבנה השכר, ומערכת החינוך השתנתה. מנדי, בממשלה הזאת, יושב איתמר בן גביר ואחרים, שמאמינים שהערבים הם חיות אדם, ושאסור לתת להם שום כוח. בממשלה הזאת יושבים נציגים של, כבר לא בממשלה, כן? בקואליציה הזאת יושבים נציגים של מפלגות חרדיות, שמאמינים בכל ליבם שגיוס בני הישיבות וחבריהם זה חילול קודש ושאסור על איזה מכנה משותף אנחנו מדברים? מה יקום פה? תקום פה רשות לימוד, לא תקום פה רשות חינוך, תקום פה רשות לימוד, שילמדו את הילדים כמו שמלמדים היום. בואו תהיו נחמדים ותתגייסו לצבא מצד אחד, ומצד שני תעשו כמה שיותר כסף שאפשר. אי אפשר לנתק את החינוך מהפוליטיקה. סמך יזהר דיבר על זה לפני 70, כמעט 80 שנה. הוא דיבר על חינוך ערכי ולא חינוך לערכים, וחינוך ערכי שמתבסס על הסכמיות ועל מודלים. איתמר, אתה צודק, חשרת סופה פשיסטית מכסה את ישראל. 2026 היא השנה שבה אנחנו נחליט ונדע אם הפשיזם יעצר או לא. הברית של כל הכוחות האנטי-פשיסטים מול האיומים, יש לנו גם את האיום של הפרוגרס השמאלני המטורלל. איזה פרוגרס? שרואה בנו, לא מפה, לא. אלה מ-River of the Sea, זה גם איום שצריך לזכור אותו.
והאיום הזה שגם הוא לא צריך לשים, אבל כרגע האיום המיידי עלינו, זה האיום המשיחי, האיום שלוקח אותנו למקומות פשיסטיים, שמנסה לקחת את החברה הישראלית, ובכוח לשנות אותה ואת ה-DNA שלה, ולשנות את המדינה כפי שהכרנו ובה גדלנו. אנחנו צריכים לעצור אותו, ואני אישית אומר לך, אני, מנדי רבינוביץ', אני אעשה הכל וכולל הכל, ואני אלך רחוק מאוד כדי לעצור את הדבר הזה. כי זה, ופה אני מסכים איתך לגמרי, יש גבול כמה החינוך יכול בסוף לשאת על כתפיו, ותמיד זורקים עלינו את כל בעיות החברה, החינוך השם, המורים לא מטפלים. המורים האלה עושים עבודת קודש. הם אנשים מופלאים, הגננות, המורים, המחנכים, היועצות. אם אנחנו באיזשהו שלב, גם בלי חמצן אין חיים. וברגע שלב, החמצן שלנו כל יום עוד סיבוב ועוד סיבוב, כדי לשחרר ולתת חמצן, ולא להסתיר לנו את השמש, ולסלק את עננת הפשיזם מעל ישראל, אנחנו חייבים כולנו ביחד להתאחד, כי זה יעשה טוב לכל ישראל, ובמיוחד לחינוך. וזה התקווה שלי. מנדי, א', אני מאושר, ואתה יודע את זה, כי אמרתי לך את זה כבר, אני מאושר שאתה אחד מהאנשים שאמונים על הכשרת המורים בישראל. כי זה קול אמיץ, נדיר, גלוי מאוד, ברור מאוד, בלי לשייך את עצמך לאיזושהי עמדה, מעבר לעמדה שאתה לוקח את מגילת העצמאות, ואתה פשוט אומר, אני רוצה כזה. ואני מאוד מאוד שמח. ועדיין, מה יגרום לאדם הכי ראוי, הכי מתאים, הכי טוב, מחר בבוקר, לא עוד 10 שנים, מחר בבוקר, איך נמשוך ביחד סטודנטים, סטודנטיות מלאי תשוקה ועוז ואומץ וערכים בנויים למכללה האקדמית בית ברל. אנחנו צריכים לשנות מבנים. בלי שינוי מבני, דברים לא יקרו. המבנים שצריכים לשנות זה קודם כל את מבנה הכשרת המורים. בבית ברל ובכל מוסדות להכשרת מורים, ולחשוב עליהם מחדש. אנחנו צריכים לשנות את מבנה מערכת הלימודים. צריכים לשנות את מבנה הערכה. צריך לשנות את מבנה שבוע הלמידה, את מבנה שנת הלמידה. המבנים החינוכיים היום לא משרתים את החינוך. על כל אלה, כדי לעשות את כל אלה, אנחנו חייבים את הגיבוי הפוליטי. אנחנו צריכים את האנשים, את אנשי החינוך. שר החינוך לא יהיה יותר התפקיד האחרון שמקבל האחרון ברשימה. שר החינוך צריך להיות התפקיד הראשון, אם לא ראש ממשלה, איש אמונו, ושר חינוך וראש ממשלה צריכים לעבוד ביחד, לעשות את השינוי המבני הזה, בכל מה שציינתי, לאפשר לחינוך לנשום, להביא את הטובים לחינוך. אני אומר לכם, ביום שנשחרר ונזרים את החמצן למערכת, אתם תראו, המונים נוהרים אל החינוך. מערכות, העולם העבודה משתנה, אנשים מחפשים היום משמעות, אנשים מחפשים דברים. הקמנו עכשיו את הקיבוץ האקדמי הראשון בארץ בבית ברל, לקחנו 32 אנשים, זהב טהור של אנשים אידיאליסטים שבאו לגור בתוך בית ברל, ללמוד חינוך ולצאת אחרי זה לאן? למערכות החינוך של עוטפי ישראל בצפון ובדרום. מה זה מלמד אותך? ואם נקים עוד קיבוץ כזה, יבואו עוד כאלה. אתה צריך כדי למשוך אנשים טובים, לתת להם את האקולוגיה המתאימה. פרחים לא יצמחו ביובש, ולא יצמחו בלי מים, ולא יצמחו בלי אור השמש. אל תסתיר להם את השמש, תשקע אותם במים, תן להם אדמה תחוכה, ואתה תראה אותם מגיעים. הייתה לי שאלה, אבל זה עכשיו כל כך שקע עם נקודה סימן קריאה, שאני רק יכולה להגיד, המערכת הבחירות הפוליטית הקרובה מכריעה, ובכל זאת אני אשאל שאלה אחת. האם יש התארגנות, כי אנחנו ראינו התארגנויות אמיצות מאוד של מנהלי בתי ספר בחודשים האחרונים, האם יש התארגנות של מנהלי בתי ספר לפנות אל מי שיקבל את התיק החשוב הזה ביום שאחרי הבחירות, ולהגיד, גבירתי, אני מקווה, או אדוני, אם ברירת המחדל תעבוד כהרגלה, אנחנו כמנהלי בית ספר, כאנשי ונשות חינוך, מבקשים מכם לוותר על הכוח העצום שהונח בידיכם, כדי לעשות את הדבר הנכון. תראי, מנהלי בתי ספר כל כך עסוקים ועמוסים, שלפעמים אנחנו אומרים להם, כן, גם תתארגנו ותצאו ותבואו. אני מאמין שביום היסטורית. זאת הזדמנות, ואני מאמין במנהלי בתי הספר, שביום שהם יראו שיש סיכוי, ויש אפשר לדבר, וישאלו אותם, אני חולם שתהיה מועצה של 40 מנהלי בתי ספר מכל המגוון שתשב, ושר חינוך לפני שהוא מחליט על רפורמה זו או אחרת, עם אנשיו או אנשי משרד החינוך, יבוא וידברו עם המנהלים. המנהלים הם אלה שיודעים מה קורה. הם הנציגים של המורים, הם יודעים מה קורה. מה שמנהל לא רוצה שיקרה, לא יקרה. ונפוליאון אמר פעם שהמלחמה חשובה מדי להשאיר אותה לגנרלים.
והחינוך חשוב מדי להשאיר אותו לפוליטיקאים. אנחנו צריכים שמי שיוביל את החינוך יהיו אנשים שהם מנהלי בית ספר, אנשי חינוך, אמיתיים, שכל יום באים בבוקר אל השוחות, הם אלה שיהיו. הרי בסוף מי יהיה הרמטכ"ל הבא? אדם שעבר את כל מערכת ההכשרה בצה"ל, נכון? דמיינו שמישהו יבוא להיות רמטכ"ל, מי יביאו אותו, כי כל חייו הוא היה לא יודע איפה. אותו דבר, אנשי חינוך, מי שצריך להיות שר חינוך זה אדם שגדל במערכות, שמבין אותם, ששתה אותם. לכן אני קורא לכל המפלגות, שימו אנשי חינוך, שימו את עצמם, תיקחו אותנו, תביאו אותנו, שבכל מפלגה יהיה לפחות אדם אחד שאני אסתכל עליו ויגיד, אם הוא יהיה שר החינוך, אני ישן בשקט ושולח את הילדים שלי למערכת. עכשיו יש נקודה. מנדי, תודה רבה. אנחנו הולכים לעשות שיעורי בית. טוב, מה אנחנו לוקחים עם מנדי? אני יצאתי גם עם אנרגיה מאוד גבוהה, קצת תחושה של סכין בין השיניים, הולכים להילחם על החינוך, שזה משהו שקיוויתי שנקבל כאן ממי שמכשיר מורים, אבל פרקטית, מה המשימות שלנו? אני אתחיל דווקא עם משימה להורים. האפקט המצנן שמגיע מלמעלה, מהשר קיש, או במקרה של מנדי מהשר גלנט, הוא נעצר ברגע שקהילת ההורים בבית הספר אומרת למנהל או למנהלת, אנחנו איתכם. ולא צריך שכל ההורים יהיו. מספיק שבכל בית ספר יהיו 3, 4, 5 הורים, דמוקרטים ליברליים. הם לא צריכים להיות שמאלניים, והם לא צריכים, הם צריכים לבוא ולהגיד, אני שומר על המקום שלך כמחנך, גם על האוטונומיה, וגם אני נותן לך גב בקהילה, להכניס אקטואליה, פוליטיקה, עצמאות פדגוגית. ופה, אם אנחנו כהורים לא ניתן גב למנהלים, אף אחד לא ייתן להם. בטח לא משרד החינוך. אני לוקחת רגע שיחת מאחורי הקלעים שהייתה לנו עם אמנון הצלם, שאמר, אף פעם לא מפגינים פה על חינוך. ובאמת, אחד הימים הגדולים של המחאה למען הדמוקרטיה, הייתה הפגנה של אין דמוקרטיה בלי חינוך. והצטרפתי לחברה מורה, והיו שם אך ורק מורות ומורים בהפגנה הספציפית הזאת מול משרד החינוך. ואני אומרת, תפקידנו כהורים גם להצטרף לאירוע הזה. זאת אומרת, אם אנחנו נלחמים על הסיפור הגדול, אנחנו צריכים להבין איפה המרכיבים המהותיים שדרכם אפשר לסכל את הדמוקרטיה, תהיו אקטיביסטים במקום הזה, לא רק כהורים לתלמידים שהם הילדים והילדות שלכם, אלא ממש ברחובות, כמו שאנחנו יודעים לעשות. שם נלחמים על הדמוקרטיה, שם נלחמים על החינוך, כמו שמנדי אמר, בפוליטיקה אפשר לשנות את הדברים, אנחנו יודעים לעשות את זה דרך הרחובות, אנחנו לא אנשי חינוך, אנחנו לא מורים, לא מנהלי בתי ספר, אף אחד מאיתנו לא יהיה מנכ"ל משרד החינוך, אבל שם אנחנו יכולים לתת את הכוח. זה המקום של משמרות חינוך מקומיים, זה מה שאנחנו עושים עכשיו, שבכל עיר יש לנו אורגנייזר שיודע לבוא ולקחת את ההורים בבית הספר ולעזור להם להתארגן, כדי לאפשר למנהל לפעול ללא אפקט מצנן, גם אם המנהל הוא איש ימין, והוא רוצה להביא דוברים מהימין, ועדיין הוא מרגיש שאסור לו, אני מעדיף שידברו מאוזן, ימין, שמאל, על פני זה שלא ידברו. ואני חושב שזה הדבר החשוב שאני לוקח ממנדי, כי מנדי הוא באמת מגדלור של עוצמה ושל כוח, ויש לו אמירות על כל נושא במובן הזה. בהרבה מאוד מנהלים, הם לא מתעסקים בזה. הם משכיחים את זה, הם שמים את זה באיזושהי מגירה, כי המגירה הזאת, הם אומרים, זה חומר נפץ. ברגע שאנחנו כהורים נדרוש מהמנהל לפתוח את המגירה הזאת, המגירה תיפתח, ואני סומך באמת ובתמים על אנשי ונשות החינוך, בטח על מנהלות ומנהלי בתי ספר, שידעו לטפל בה ברגישות. אנחנו, ההורים, חייבים לגבות אותם. אני הולכת לתמונה הגדולה, בתקווה רבה שאנחנו נראה שינוי בתמונה הפוליטית. אני חושבת שזאת קריאה חשובה שיצאה מכאן. יש לך ויכוח גדול עם מנדי על כן לא לפרק את משרד החינוך, אבל בוודאי אני חושבת שהקריאה לפרק את הכוח הפוליטי ששולט בחינוך, זה דבר שאנחנו צריכים לעמוד מאחוריו, גם אם יגיע, לא גם אם, כשתגיע או יגיע שר חינוך מהצד הדמוקרטי, ליברלי במפה, לא לקחת את כל הכוח בתנועת מטוטלת, אלא ללכת לעשות מהלך שמחזיר את החינוך למחנכים. אז אני חושב, לגבי התוצאה הסופית אני מסכים, אבל בן גוריון, בחוכמתו הרבה, ב-1953, כשהוא ביטל את הזרמים בחינוך, אבל למעשה השאיר את הזרם הממלכתי דתי על כנו, הוא יצר מנגנון מאזן. זה נקרא ועד החינוך, ובתוך חוק חינוך ממלכתי יש ועד חינוך, שהוא בעצם מועצה לאומית לחינוך, שבעצם מייצג את כולם, והוא שומר הסף. כמעט כל השרים, בטח השרים הדמוקרטיים ליברליים, התעלמו מקיומו של הגוף הזה. השרה יפעת שאשא ביטון באמת עשתה איתו משהו, ואנחנו ראינו שזה שומר סף, שאשכרה סיכל את הסיפור של הכספים למורים החרדים על כלום ובלי בקרה. זה סיכול שלהם. אז אני חושב שהגוף הזה קיים, ואני חושב שהעבודה שהממשלה הבאה תצטרך לעשות, היא לא עבודה של תנועת מטוטלת.
היא עבודה יסודית שמסתכלת 50 שנה קדימה, והיא שואלת את עצמה, לאור המציאות הישראלית, שבה עד עכשיו ב-20 השנים האחרונות, כל הממשלות האלה, שרובם היו בראשות בנימין נתניהו, היו עסוקות בלפלג את החברה הישראלית ל4 מגזרים, שיש בהם 3 מגזרים מוגדרים, ואחד שהוא לא מוגדר. וזה היתרון, זה כל הסיפור של כל הבחירות האחרונות. העבודה של ממשלת האחדות, אינשאללה, ואני לא סתם אומר את זה בערבית, הבאה תהיה לייצר מצב שאנחנו מורידים את החומות בין המגזרים, שאנחנו לא מאפשרים לחרדים אוטונומיה מוחלטת בחיים בישראל, שאנחנו לא מאפשרים לממלכתי דתי הקיצוני לשלוט על כל המגזר הדתי או חובש הכיפה או האמוני בישראל, וברגע שזה יקרה, פתאום נגלה שהישראליות היא מדהימה. ופתאום נגלה שיש כל כך הרבה משותף בינינו. ובעיניי, לקחת את כל הפוטנציאל הזה ולפרק אותו ולהפריט אותו לרשות חיצוני, שברור לכולנו שכל מה שהיא תעשה זה לחלק ואוצ'רים לכל אדם, שיהיה הקהילה בדיוק כמו שנוח לו, ובדיוק עם האנשים שנראים כמוהו, ועם אותו אורך ציצית בדיוק, זה מה שיקרה. וזה אסון טוטלי, יהיה אפשר לסגור מנעול על הדלת הזאת, להגיד שלום, ולחפש דרכון אוסטרי. התווכחת איתו שלא בפניו, יאללה, הכנסנו את זה בכל זאת. אבל אני כן אגיד, המשימה, משרד החינוך. להסתער עליו, זה התפקיד הראשון שאנחנו רוצים לקחת, התקציב השני בגודלו במדינה, לשם אנחנו רוצים שהפוליטיקאיות, פוליטיקאים שלנו ילכו, אנחנו דורשים את זה. לגמרי, אם בממשלה הבאה יהיה שר ליברלי, שרה. והוא לא, שרה, והם לא יהיו שרי החינוך, זו פשיטת רגל ערכית. אין דבר יותר חשוב. אין דבר יותר חשוב. התקציב פחות חשוב, הביטחון, הסיפוח, נכון. זכויות אדם, הכל מתחיל בחינוך. ואם נוותר על הדבר הזה, כמו שוויתרנו עליו במשך עשורים, שוב, דרכון אוסטרי. הולכים לנצח? ננצח. עד הפרק הבא. תודה, איתמר. תודה.